שלום לכולם. שלום. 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 את הלבנים. את הרב. קהל כזה משם עליכם תחיו. אתם יושבים עובדים תורה. אשריכם, אשריכם אתכם. כשאתם הולכים ללמד תורה, איזה מצווה אתם מקיימים? פשט, חוץ להגיד לבוא יומם בלילה, כשאתה מלמד, אתה מקיים מצווה משנתם למערכם, נכון? זה המצווה. כשאתם יודעים, נקראים בנים. אבל יש באמת עוד מצווה, מאוד חשובה, שכשאדם מלמד תורה, הוא מקיים מצווה ונקדשתי בתוך בני ישראל. כך כותב הרמב"ם בספר המצוות, וזה פשט. אם כי בדרך כלל אנחנו רוצים לחשוב מה זה נקדשתי בתוך בני ישראל. אדם עושה לנפשו הקדוש השם. אז באמת במצווה כתוב שאדם צריך ללמד תורה ברבים. ועד כדי מסירות נפש, כמו רבי עקיבא, שהיה מכיר קהילות ברבים, וידע שיש סכנה של פיקוח נפש, וגם השור בסוף שילם בחייו, סרקו את בשרו בסופו של בבל. אבל עיקר המצווה זה לא שסרקו את בשרו בסופו של בבל. זה לא המצווה. המצווה היא להכיר קהילות ברבים. ונקדשתי בתוך בני ישראל, זה המצווה. כך הוא כותב. המצווה ללמד תורה ברבים, כשאתה הולך ללמד שיעור תורה ברבים, הולך לקהילה בארץ, בחוץ לארץ, בכל מקום שוב, כן? זה מה שכתוב, זה מה שנקרא, מה שהרמב"ן מסביר על המילים מקראי קודש. מה זה מקראי קודש? מה זה שבת? מה זה חגים מקראי קודש? שאוספים את כל הקהל, קוראים לכולם, קריאי העדה, קוראים להם לצורך קודש. מה זה קודש? קודש כמו תפילה, יכול להיות שיעור שבעקבותם אנשים מתקדשים, זה נקרא מקרא הקודש. נקדשתי בתוך בני ישראל, זה העניין הזה של להקיא קהילות ברבים. אני אומר את הדברים האלה ביחס למורה מרן אבא, שכל חייו היה במסירות כזאת של ללמד תורה, גם כשהוא היה צריך בשביל זה להיעשר בבית סוהר, גם כשהיה צריך לסבול את זה בזיונות, כי המצווה של ונקדשתי בתוך בני ישראל עד כדי מסירות נפש, כמו שכולם יודעים לגבי הלכות קידוש השם, שלומדים את זה מאותו פסוק, אבל אנחנו לומדים מאותו פסוק עוד משהו. מהפסוק נקדשתי בתוך בני ישראל אנחנו לומדים שקדושה צריכה להיות בעשרה, נכון? תוך, תוך, תוך העדה, ממרדים, עובדים עדה. ובאמת, זה אותה מצווה. כי מה אתה אומר בקדושה? ולמה היא כל כך חשובה, שגם אם אתה לא יוצא קריאת שמע, אתה עונה קדושה, אתה עונה קדיש, אתה עונה ברכו? למה זה כל כך חשוב? להפסיק באמצע קריאת שמע? למה? כי באמת זה הפך מחילול השם. כולנו מכירים את הגמרא שאומרת ארבעה חילוקי כפרה, נכון? חמור של כולם חילול השם. מה הפסוק שמאנו אומרים את החילול השם? ונגלה באוזני השם צבקות, עם חופר הארון הזה וכולי עד דמותו, נכון? מה זה הארון הזה שעליו מדובר? זה שהם באים ואומרים לו, אכול בשר, שחוט את הצום, אכול ושתו כי מחר נמות. לזה הגמרא קוראה חילול השם. מה קורה שחוט את הצום מחר נמות? זה בערך מה שאמר עשיו ליעקב. הנה הולכי הולך למות. ממילא הכל הולך להרס, הכל הולך רומן, אני תכף הולך למות. הכל הולך להיות רע. אז למה זה לי בבורות? תראי לי פה אכול ושתו, תן לי לאכול נזיד אנשים, הכל בסדר.
ברור שזה השקפה מבוקלת, כי בסוף הוא לא אומר על החיימות באותו זמן, הוא אומרת, השקל שניכם ביום אחד, לא אומרת ביום אחד, כלום אומר ביום אחד, נכון? בסוף הוא חי כמו יעקב, כמעט. אבל בתודעה שלו, אתה הולך לקאוס כזה. וזה בדיוק איפה הקדושה. מה זה הקדושה? הקדושה אומרת, הולך להיות טוב. לא טוב, עוד יותר טוב, הרבה יותר טוב. התקדם, התקדש, שמוע את הקדוש, מלכו בכל העולם. זה מה שיכול להיות. טוב. מלאה הארץ, דעת השם כמיים לאן החסים. זה מה שהוא לבנות. אלוקים לא עושה חצי עבודה. אלוקים מבטיח ומקיים. זה קדיש, נכון? לאן רבן היה, התדבר, משתבר, מתפעל, מדרומה, מתעסק, וכו'. זה גם קדושה. אתה אומר, לא הכל הארץ כבודו, ולא הכל הכל הארץ כבודו, אלא גם ברוך הוא ה' במקומו, משפיע אותו עם השפע של ברכה לעולם. כן, כל הזמן זה מתקדם. בשרור יעולה נשמתו, כל הזמן זה. הישועה מתפתחת, בחייכו וביום החום. זה קורה כל יום, זה קורה כל רגע. זה קדושה. זה הקדיש, אם לא את השם לעולם, על כל העולם, ותמלוך אתה השם אלת, על כל מעשיך. ועד ציון שכאן פודחת, ככתוב בדברי קודש, אם לא את השם לעולם. זאת אומרת, בקדושה ובקדיש, אתה אומר שהקדוש ברוך הוא הולך לקיים את כל מה שהוא אומר. ודבר אחד הוא הולך לכל הראשון ברכם, זה בדיוק הפוך ממה שאמר עשה. הולך להיות רע. לא, זה הולך להיות טוב. זה יכול להיות טוב מאוד. זה קדושה. וזה כל כך משמעותי, החשיבות שלכם נקנה בתוכם את התודעה הזאת, שאנחנו אומרים קדיש כמה וכמה פעמים, ויש כאלה שמוסיפים, וגם בשחית, וגם שמחה, וגם בערבית, וגם יש לו מוסיפים אחרי השבת, בקדושה אתה אומר שלוש פעמים בתוך שחית ויוצר וחזרה ובא לציון, כי זה דבר משמעותי מאוד. ולכן גם בתוך 18 אתה צריך להקשיב ולכוון, זה הרכות ראשונים כולם מכירים, כי הקביעה הזאת, המודעות הזאת היא קריטית. אגב, היא גם היום קיימת בעולם. זה לא סיפור היסטורי, עשר פעם לפני כך וכך שנים. גם היום. יש בצד השני, מה שקוראים סדרה אחת. שם, בכיוון השני, מה הגישה אומרת? היה יהודי, קוראים לו פול ארליך, לפני 60 שנה בערך. כתב ספר, ספר שנקרא פיצוץ אוכלוסין. ספר ששינה את התרבות האנושית, כל כך היה משמעותי. הוא כתב את הספר הזה כשבעולם היה 3.5 מיליארד תושבים. הוא אמר, אם ילדו ילדים ויהיו פה עוד מיליארד אנשים בעולם, יהיה פה מלחמות, ויהיה פה אסון, ויהיה פה קטסטרופה, ולא יהיה מים ולשתות, ולא יהיה אוויר, ולא יהיה חמצן, ולא יהיה אוכל, ולא יהיה, ויהיה מלחמות, ויהרגו אחד השני, אסון! תפסיקו ללדת ילדים, תפסיקו להתחתן. ספר, נקרא פיצוץ אוכלוסין, תורגם בעשרות שפות, שינה החלטות גורליות שלנו של... ממשל אובמה השקיע מיליארד דולר רק לצמצם ילודה בעולם, מיליארד דולר. כשטראמפ עלה על השלטון, זה הדבר שהוא חתך. למה? כי יש אסון חלילה עניים ילדים. זה מאוד מזכיר את פרעה, נכון? זה השקפה כזאת. עוד מעט העולם יהיה לו משבר אקלים, הכל, הנה אנחנו הולך למות. גיבלת, הקרחונים ימסו, יציפו את הזה, לא יעביר, יהיה זה יעביר, זה יעביר. זה גישה. שממנה יש הרבה נגזרות. אחת הנגזרות, האסוניות שקרו לעולם, זה צמצום האמונה, אירופה היום קורסת מחוסר האמונה. סין בכלל כבר אחרי הקטסטרופה.
דרום קוריאה, לא צפון קוריאה, דרום קוריאה, היא באסון. היו לה שם שליש מהמינים. שליש מהמינים. אבל זה הכל מתוך אג'נדה כזאת של הנה המחיר הולך למות. ואנחנו מחויבים לקדש שם השם בעולם. וקידוש שם השם בעולם זה לומר קדיש, לומר קדושה, לא רק לומר את המילים, אלא להפניע את התודעה, לומר ברכו. מה זה ברכו? השם, ברוך השם, מבורך לעולם, כל הזמן הוא משפיע ברכה על הרשות. משפיע ברכה. או לומר מודים, מודים אנחנו לך. אנחנו כל הזמן צריכים להיות בתודעה, מה זה מודים? אתה אומר, אני שכה שבכל יום, אני משפיע אותך ואותך שבכל עת. לא רק בכל יום, כל הזמן. זה כל הזמן קורה. זה קורה כשראית שנעצרו הטילים בשמיים, וזה קורה כשאתה רואה שהמזח שם של האמריקאים שהשקיעו שם 320 מיליון דולר התפרק פעם, פעמיים, שלוש, וכבר התיישו ממנו, אתה רואה את זה כל הזמן. אתה רואה את זה כל הזמן, בכל עת. אם אתה רואה, אתה לא רואה, אבל זה... ציפית לישוע, אני זוכר שהרב היה אומר, שמעתי את זה כמה פעמים. ציפית לישוע, הפירוש, כמו שרש"י הביא שם, כמו שהרמב"ם הביא שם, להתקיימו דברי הנביאים, בערך. שאתה דרוק לראות, זה קורה, הנה זה קורה. הנה אני יודע את זה. הנה השם מבורך כל הזמן. בעולם האל. אלה דברים שאתה כל כך חשובים שאתה צריך לעצור אפילו באמצע קריאה. ומאוד משמעותיים במיוחד, המצווה הזאת היא נתקיימה בחודשים האחרונים בעוצמה מאוד גדולה. כמו שאנחנו יודעים שדיברנו קודם, שהאדרה הגדולה ביותר זה חילול השם, אז המצווה הגדולה ביותר היא קידוש השם. ואת המשפט הזה אני אומר שאני מסתובב אצל משפחות לא עליכם שהבנים שלהם עלו. אני לא רוצה לומר נפלו, עלו. איך אמר כמו מישהו בהזכרה, אנחנו לא משפחות שכולות. זה משפחות של גבורה, של מסירות נפש, וזה נכון. אז יש, הארי כותב על זה, דבר מדהים, כותב את זה בשער הכבוד, הוא מופיע גם בגיעץ חיים. ואני אומר את זה לאנשים. נתנו לכם שהגודל המצווה של גדול השם היא כל כך גדולה, נקרא לכם את הלשון שכותב הארי בשער הכבוד, הוא אומר את זה, והנה הכתוב אומר, תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו. פירוש שאני יכול עכשיו להתברך, צריך עזר וסיוע וכוח ממעשי ישראל התחתונים. והנה המלכות נקרא סוכת לבית הנופלת, כי בעוונותינו נפלה על ידי מעשי נוראים. וכן כאשר רוצה לעלות, צריך שיהיה על ידי זכויותינו ומעשי מהטובים. אתמול הרב הביאו סרטון בהזכרה שעשו לרב. אז לסרטון הזה הביאו פעמיים, אמרו לי, הרב יוסי, אמרת, זה כנראה חשוב מאוד, זה לא טוב, צריכים לשמוע את זה טוב. שהרב אמר, אנחנו יכולים להקים את השכינתא מאפרה בזכות, אנחנו כל החיים היה בזה, ציפית לישוע, כל הזמן ציפית לישוע, כל הזמן על ידי מעשה, כל מה שאתה יכול לעשות, להקים שכינתא מאפרה. כי עבודתנו מפילים אותה כביכול, וזכויותינו מעלים אותה. ואם כן, אתה אי אפשר לעלות, אם לא שיהיה בנו צדיקים מורים, אשר נשמותיהם קדושות וטהורות, שיש להם כוח לעלות את מקום אימה, בינה, ועל ידם תעלה המלכות, כנזכר בתיקונים, כי ישראל נקראים גטפין דשכינתא לארבה למעלה. עד כאן, הרבי ז"ל מסביר את הדברים הצדיקים, שזה, נו, עוז אלוקים, זה ענייננו, נכון? ולדם זה הגלות מתעכב ומתארך כי אין בנו מי שיכול לעלות למדרגה הזו. אבל אם יהיה בינינו מי שיכול לעלות שם נשמתו היום עלינו מלכות. אומנם עם כל זה יש קצת תיקון במה שנמסר נפשנו על קידוש השם בכל לב, כי על ידי כן אפילו אין בנו שום מעשים טובים וירשנו עד להפליא. הנה הרבה מסירות נפשנו להרידה, מתכפרים עבודתנו כולם, ויש לנו יכולת לעלות עד עם הלילה.
ככה כותב, הרמב"ם כותב במורה נבוכים, שהכוח הזה של מסירות נפש, של יהודי למען יהודי, מה שמשה רבנו עושה נפשו למען איש, איש עברי שרואה ושנקי, שלא יקרה אותו איש מצרי, היא תחילת מדרגות הנבואה. זה המסירות נפש הזאת, כמה המסירות נפש הייתה היום? בשמונה חודשים האחרונים. כמה מאות אלפים מסרו נפש, גם אם חזרו בריאים, מסרו נפש. מסרו נפש. המסירות נפש הזאת היא קידוש השם. והיא בחינת תנו עוז אלוקים. זה כוח עצום, כוח עצום של מסירות נפש, שפותח הרבה שערים. אני אומר את זה לנו פה בבית המדרש, עם ישראל עכשיו צבר זכויות מופלאות. אבל אנחנו ערבים זה לזה. המסירות נפש של מאות אלפים, לא יום אחד ולא יומיים, ולא חודש ולא חודשיים, אנשים מסרו נפש. לא מדבר על מי שנהרג, לא מדבר על מי שנפצע, מדבר גם מי שיצא חיים, לא ברור כלום. נכנס, יצא, קום שלום, חבר הביתה, לא... לא נפלה שערה משערות ראשו ארצה, אבל הוא נכנס עשרות פעמים במסירות נפש, נכון? זה זכויות אינסופיות לעם ישראל. אתה שואל מאיפה פתאום יש התעוררות של קדושה כזאת גדולה, של ציציות, של תפילים, של חבר, שסיפר לי לפני חודשיים, שהוא משמחת תורה חילק 30,000 זוגות תפילים, 30,000 זוגות תפילים, לאנשים שבחיים שלנו לא מתפילים. 30,000 ובאת 3,000, אבל 30,000. אבל השמות שלהם משווים אצלו. מי יכול לייצר את השם הזה? כל היצרנים שתפילים בישראל ובארץ, לא יכולים לייצר ככה. אומרים, 30,000 אני אמרו. ואלה רשימות. עם השמות של כל אחד ואחד. זה, מאיפה זה בא? זה התעוררות רוחנית גדולה שקורית, קורית, ועתידה להיות עוד ועוד לפעמים הקרובות. ומי שיצטרך לתת לה שם ולנווט אותה, זה אתם. אתם יצטרכו לראות את היהודי הזה, שיש לו כאלה זכויות, לא נתפסות בכלל, כן? אבל אפילו ירשם עד להפליא. יש ביטוי אצל הרמב״ם, כותב את זה באיגרת השמד. אפילו אדם שנראה כדי שהשם, אפילו חטא כי הוא רואה בנבט. אפילו חטא כי הוא רואה בנבט, זה משמע נורא, כי הוא רואה בנבט. אומר, זה מדרגה נפלאה. כאילו זה, הכוח לקידוש השם הוא כל כך, גם אנשים לא חוקים. שנסור נפש ולבורך, אנחנו, אני מסתובב הרבה בין החיילים. קודם כל להגיד להם את זה. להגיד להם את זה כמו שכולכם יודעים. אנחנו אומרים, בשורות אין כופרים, נכון? באמצעי שטחי גיוס עם החיילים, כולם באים להקשיב, כולם הם כאלה ברכות, כולם באים, כולם שמע ישראל, כולם השם מלך, כולם שם. והם צריכים לשמוע את הדברים האמיתיים. ואני אומר להם, תראו, זה מה שכותב הרי, זה מה שכותב הרמב"ם, זה מה שכותב מרן, זה מה שהנגיד אמר מרן רבי יוסף קארו, זה מה שקורה, זה מה שקרה לדוד המלך, שהוא מסר נפש במחנה בגוליה, זה מה שקרה לאסתר, כאשר עבדתי עבדתי, זכתה ברוך הקודש, זכתה למדרגות גדולות. אתם במעשיכם זוכים למדרגות עצומות. אבל זה לא לאופן פרטי. משה רבנו במסירות נפש לא זכה לעצמו באופן פרטי. נכון, גם. אבל זה לא העיקר. משה רבנו מוכן לוותר על הכל. העיקר לרומם את ישראל. הוא זכה לגלות ישראל. כשספר שמות מתחיל בסיפור של המילדות שמוסרות נפש, נכון? שהן אומרות לפרעה, תודה רבה על מה שאמרת, אנחנו נוסוף מה שנכון. נכון, זה מסירות נפש מורה. ויעש להם בתים, מה זה ויעש להם בתים? הרמב"ם אומר שמי שמוסר נפש, נכון? זוכר שיהיה לו בית.
מה זה הבן? מה זה בין שני הבנים? רק שאומר, אתם לא מכירים, בתי תמונה, בתי מלכות. זה לא פרטי. אולי זה גם פרטי, אבל זה כלל ישראל. עם ישראל נבנה. כהונה, בתי כהונה, זה עם ישראל נבנה. שמשה אומר, שנגיד אמר אצלך, שאסתר זכתה, כלל ישראל נבנה. במסירות נפש הזאת שקורות עכשיו, קורות בימים אלה, אני מקבל כל יום שאלה, כמעט כל יום שאלה. נשים שלושה. בדרך כלל אישה שלושה. בעלי קיבל צו פעם שלישית. אני לא ישנה בלילות. יש מלחמה גדולה בצפון. אנחנו ראינו מה קרה. ראינו מה קרה, אבל ברוך השם. הרשעה כולה נשרפה בישן, נשרפת בישן בעזה. אבל עכשיו מתחיל מה? אלך או לא אלך? ואני צריך להיות תשובה. וכל מה שאני כותב, תשובה אני אלה כירו עדות. איפה אתה שולח? אתה שולח אותו. איך לחזור? כבר פגשתי אנשים שחזרו בלי יד, בלי רגל, בלי שני, בלי שני רגליים. זה מסירות נפש, והם הולכים. בידיעה ברורה. זה מסירות נפש, למען עם ישראל, למען שמו בלעבר, ולא מוכנים לחזור. איך אמר לי, הלכתי לנחם את מרק. אמר לי, הוא יצא בשמחת תורה, הוא לא הסכים לחזור הביתה. למה? כי דוד אמר, אלגוף אויביי והשיגי ולא אשוב את כלותם, אז לא אשוב את כלותם. עד שונה. זה מסירות נפש. המסירות נפש הזאת היא, לפי מה שלמדו לחכמנו, זה מקדש לתוך בני ישראל. וזה מביא, מעלה את עם ישראל קומה. הקלות הם לאנשים יודעים מה עושים עם הקומות. פגשתי הרבה אנשים שחזרו, חזרו מנסירות נפש, זה בלי, מבולבלי, יאללה. אני לא יכול לחזור לדרך, אני לא יכול לחזור ל... מה אני עושה? בוא אני אסביר לך מה קרה לך. אני מסביר לו מה שאמרתי פה. אמרתי, אני לא דרגעת אותי, אני לא משוגע. אני מבין מה קרה לי. אני אומר, עכשיו תיקח את הכוח הזה. ותפנה אותו, ואני מכיר הרבה שעשו את זה. אני אספר, קצר, אסיים בזה. הייתי לפני חודש וחצי, בשבת, בבית מלון, מישהו צדיק, שכר מלון בתל אביב, כולו היה משפחות של... קוראים להם שכולות, בעיניים צדיקי על. הורים, אבא, אמא, אבא, לפעמים אישה. מלון מלא, 200 משפחות. 170 בשמחת תורה, 30 לפני. ואמרתי להם, יש לכם זכויות? אין כל בירה אחר לא מחיצתה. אתם יכולים לקחת בקרון ולשבת שבעה, 7 שנים, 70 שנה. אבל אתם גם יכולים להקים שכנתם מאפו. ללכת להסתובב ממקום למקום, ולחזק אנשים, תת לי אמונה, וביטחון, ועוצמה, וכוחות. ויש הרבה שעושים את זה. אנחנו צריכים לדעת שזה לקראת המקום הזה אנחנו רואים. ואנחנו צריכים לדעת שיש... בצדק, עם ישראל נקדש לתוך עם ישראל. יש את הכוח הזה בעם ישראל. טוב להיות צומח בתוכן, וצריכים לחזק אותו, לתת לו שם, ולחבר אותו, שלא יהיה ערות בלי כלים. השם עליכם תחילו להיות רצון זכות הרב, שאין עליכם, שיזכו להגדיל תורה ולהדירה, ולהמשיך קדש עם ישראל, שקיים את המצווה הזאת בתוך ביטחון, ובריאות, ושמחה, ונחת, אמן ואמן. אמן.